אנחנו שתינו יודעות שאני כותבת לך ושואלת אותך, ראית את הנאום הזה? ראית את התנועה הזו? ואני רוצה כל פעם לדעת, כי אני יודעת, זה כל כך מעניין, אז אני ממש שמחה שהפתיעו אותי איתך פה. אני שמחה גם, תמיד להיות איתך. ואיזה מיומן דונלד טראמפ, או האם זו מיומנות ככה להרים את הפיסט, ככה לצאת בלוחמניות? זה רמת מודעות מאוד מאוד גבוהה לקמפיין התמידי שהוא נמצא בו. אני ראיתי חומרי גלם גם מרויטרס, ואת רואה כבר כשהוא עולה לבמה, אז הוא מצביע על הקהל, הוא עושה תנועת מצביע על הקהל, כאילו מכיר אותם, ועושה להם את התנועת לייק, ונותן... הפמיליאריות. בדיוק, הפמיליאריות הזו מאפיינת מאוד פוליטיקאים משופשפים. במערב ובכלל, ומה שהיה מדהים זה לראות את המהירות שבה הוא מתעשת, ומבין מה יכול לצאת לו מזה. זה ממש רואים, זה לוקח לו 4 שניות להתעשת. יש דרך אגב כלל קולנועי, שהוא הכלל של הרושם הראשוני, זה אומר see, feel, וזה מה שהיה. הוא מרים את הכתף, מרים את היד לאוזן, יורד למטה ב2 שניות. זאת אומרת, הוא מבין תוך 2 שניות מה קורה, ואז הוא מיד מגיב, ומדהים כמה שהוא כבר בתוך האירוע, שמישהו מנסה להתנגש פה, הוא כבר מבין שזו יכולה להיות תמונת הניצחון שלו, והוא עושה את התנועת אגרוף הזו. עכשיו, התנועת אגרוף זו תנועה שהתחילה דווקא כתנועה של ארגוני השמאל. מחאה, אוקיי. כן, ארגוני מחאה של השמאל, אבל היא כל כך ברורה, וכל כך מייצגת את הניצחון, שהוא הבין ישר. אגרוף, והוא גם משתמש בה הרבה לאורך הקמפיין, כל תנועה שעושים מעבר לקו הסנטר, זו תנועה של ניצחון, אפשר בטח יהיה לראות הרבה תנועות, אני לא יודעת כמה גולים יהיו הערב, אבל ביורו בטח יהיו הרבה תנועות ניצחון, שיוכלו, אפשר לשים לב גם לתנועות הגוף שם זה נובע מאיזה להט. ניצחון מתוך כוח, זה לא הוי, זה הניצחון של החזרתי, אני מחזיר אני חזק באותה מידה, אני לא פחות. אני לא מפחד, הוא גם אומר את המילה fight, 3 פעמים הוא מניף את האגרוף, שזה פשוט מדהים, גם עם הדם שנוזל לו על הפנים, הוא ממש נראה רמבו. אז כן, אני רוצה גם לצרף את אוהן אלתרמן לשיחה, ולהגיד לשניכם, אני חושבת שאם יש משהו מובהק בתגובה המאוד מהירה של טראמפ, הוא פתח פער מאוד גדול לתגובות האיטיות יותר של ביידן. אמת? כן, כל כך תענוג להקשיב למישל. אגב, מישל והדס וכל הצופים, אני התרשמתי לא רק מהאגרוף, אלא גם מהבעת הפנים של טראמפ. איזה קלינט איסטווד כזה. הוא מקבץ את השפתיים, קודם כל, אחר כך הוא עושה גם את הכתבות של הפה יורדות למטה, אם אתם ראיתם את התנועה של האגרוף, ואז זה פייט, אני כועס, ובואו ניכנס בהם כמה שיותר חזק. מה שמעניין זה היכולת הזאת של פוליטיקאים, ראינו את זה למשל להבדיל, זו לא הייתה התנגשות, אבל כשאובמה ביקר ב-2013 פה, והיה לו חם והוריד את הג'קט, אז נתניהו ישר אחריו הוריד את הג'קט, כי הוא כבר קלט את הסמל שהתמונה הזאת תייצר, איך היא תיטמע בזיכרון של הציבור. אז בדיוק אותו דבר כאן, הוא ממש הבין באותו רגע מה עליו לעשות. זה היה... וואו, כן, he's focused, יש פוקוס פה, כן. כן, מהוקצה מאוד ומהודק. מישל שטיינטיר, תודה. דוקטור מישל שטיינטיר, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו ונתת לנו את הזווית שלך, רוני. אני רוצה להגיד ככה,